ליאון, מה איתך, בן אדם? שנייה אחת, אני כבר אפעיל את המצלמה. ערב טוב ושלום לכל המשתתפים. תודה רבה שהקדשתם מזמנכם לשמוע כמה דברי חוכמה בנושא של הנפקה של חברה מעניינת. ערב טוב, ולרי, משה וליאון. מי איתנו עוד פה? ושלמה תמיר, ערב טוב, ברוך הבא. טוב, יש לנו עוד שתי דקות. תגידו, מי שפה, מכל מי שפה משקיע וסוחר, אם בכלל יש פה כאלה, איך הולך לכם בתקופה האחרונה במילה אחת? מה זה השוק הזה? מה זה הקורונה הזאת? האם זה משפיע, אם אתם שמים לב שזה משפיע לחיים האישיים שלכם? אולי בדרך אחרת גם. אתם שומעים אותי, נכון? ממשיכים לשמוע. אחד אחד. יפה, תשובות יפות. טוב, אז בהחלט שהשוק מתנהג היום שונה, זאת אומרת, יש לו הרבה ממה להיות מושפע, זה אף פעם לא רק סיבה אחת, ולגבי חברות באופן אינדיבידואלי גם כן, אצל הרוב, מה שקורה בתוך החברה בדרך כלל זה שמשפיע, או למתחרים שלה, או לשוק שלה. טוב, השעה 9, אנחנו נתחיל בידיעה המרעישה הבאה. חברת טסלה הולכת לפצל את המניות שלה, ובכך בעצם להוריד את מחיר המניה. אם אתם זוכרים, לפני שבוע לערך, דיברנו על חברת אפל שהולכת לעשות פיצול מניות. כן? כשאנחנו מדברים, אני רק אשתף איתכם את המסך, מה זה בעצם לצמצם במחיר, גם אם זה אומר לפצל את המניות, זאת אומרת גם להפוך מניה אחת נגיד לחמש, אז אנחנו מציפים את השוק במניות פשוטו כמשמעו. אז אם חברת אפל הודיעה על הפיצול הזה לפני כשבוע, איכשהו גם, לא רק אצלי הייתה תחושה כזאת, אבל ככה זה גם התחיל לקרות אצל טסלה, שאיכשהו אולי ככה מדברים, וזאת השמועה, רוצים להעלות את מחיר המניה עד לטופ שבטופ שהם רק יכולים, כדי שעדיין המחיר למניה יישאר בגבול הגבוה ולא הנמוך, אבל זאת רק סברה, זה לא משהו שהוא כמובן בטוח. אז אפל הולכת לעשות פיצול מניות, וטסלה גם כן, כשהמחיר היום, שימו לב, של אפל 461, ושל טסלה 1626. וואו. אז טסלה הולכת לפצל את המניות שלה, ואנחנו נזכיר את טסלה לפחות עוד פעם אחת בשיעור הזה, לפחות עוד פעם אחת, אבל היום התכנסנו כדי לנתח את חברת אקספנג, חברה שמייצרת רכבים חשמליים, משווקת ומוכרת אותם בסין, להלן התשקיף שלה. חברים, אתם ממשיכים לשמוע אותי, נכון? תרשימו לי אם כן. תודה. תודה, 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 וערב טוב לכל מי שהצטרף, לאיילת ולנדב. ערב מצוין. טוב, אז התכנסנו כאן כדי לנתח את חברתנו אקספנג. איך אני נכנס לתשקיף? ממש בקצרה. איך אני בכלל מגיע לידיעה שחברת אקספנג, כי לא הכרתי אותה עד אתמול, שלשום, איך אני יודע שהחברה הזאת בכלל מגיעה או רוצה להגיע לבורסה? אז אני תמיד נעזר באתר המדהים הזה והפשוט של של בורסת נסדק, אחת הבורסות הגדולות בארצות הברית. יש פה יומן של הנפקות. בהתחלה זה כותב לנו את הרשימה של החברות שכבר הנפיקו מניות החודש, שימו לב לכמות המטורפת שכבר עלתה החודש, פשוט וואו, יחסית לתחילת השנה זה קצב אדיר. לאחר מכן
זה ההנפקות הקרובות שיהיו, upcoming, מה שנקרא. אז על הפרק כבר יש פה בסדר גודל של 10 חברות שכבר קיבלו תאריך להנפקה. אנחנו יודעים בוודאות שהם הולכים להיות מונפקות, אלא אם כן יקרה משהו חריג והנפקה תידחה, שזה גם משהו שיכול לקרות. והאפשרות הבאה היא feelings, משמע מילוי תפסים, הגשת בקשות, אלו החברות שהגישו בקשה לאחרונה. אני מוצא כאן את חברת X-Bank, כמו שאתם יכולים לראות בכחול, לוחץ עליה, בחלון החדש שנפתח לי, יש לי 3 כרטיסיות, ואני בוחר באמצעית, גולל קצת למטה, הנה הם הכרטיסיות, אני הולך לאמצעית ל-Financial and Feelings, כאן אני תמיד אראה את הבקשות, או יותר נכון, את התשקיפים להנפקה, תשקיפים ברבים, או בקשות, בקשות ברבים, כיוון ש... אף פעם לא יהיה מצב שהחברה מגישה רק תשקיף אחד, או מגישה את הבקשה שלה להנפקה פעם אחת, וזהו, והיא עוברת לבורסה תוך יום יומיים. אז לא, תמיד הם מפספסים כמה נתונים קריטיים בתשקיף הראשון, וזה על מנת להכיר את התוכניות שלה לעולם המשקיעים, כמונו לצורך הדוגמה, שאנחנו כבר נוכל לנתח אותה ולהכיר אותה ולהבין מי היא. אז כאן, החברה הגישה את הבקשה הראשונה בשביל לאוגוסט, את הבקשה השנייה ב-11 לאוגוסט, כדי לראות את הבקשה התקנית ביותר, יש לי פה כפתור לינק מצד ימין, מימין על התאריך, לחצתי עליו, ונפתח לי התשקיף, חברים, שימו לב, נעים מאוד, מישהו הכיר את החברה הזאת אגב? עד שהיא הודיעה שרוצה להנפיק מניות? מישהו שמע עליה? רמז, חברה סינית, מישהו שמע עליה, קרא עליה בחדשות, ראה אותה באיזה סרטון ביוטיוב אולי, או שלמישהו יש פה קשרים ממש טובים עם אנשים בסין. טוב, אני רואה שאף אחד לא עונה, אני מסיק שכנראה שלא. אז ככה, הדבר הראשון שצריך לצוץ לכל אחד, אפילו שאחד שלא למד הנפקות, לא יודע איך בדיוק להשקיע בהם, מתי כדאי, מתי לא, אבל להבין מי המתווכים של החברה, מי עוזר לה בעצם למכור את המניות, או בעצם לעזור לה בתהליך ההנפקה באופן ככה יותר כללי, אז זה החתמים, והחתמים תמיד יופיעו בסוף העמוד הראשון, למטה, כי פה אתם רואים יש פה קו הפרדה, זה כבר מתחיל עמוד שני, אז Credit Suisse, JP Morgan, BofA Securities, אלו חתמים בעלי שם עולמי, לא רק בארצות הברית, בתי השקעות ובנקים עצומים, במיוחד אם אנחנו נשווה אותם אפילו לבנק הפועלים בארץ. אלו החתמים. בגדול הלוגו של החברה עם התמונות קצת עליה, אנחנו יכולים כבר להבין שמדובר פה על רכבים. חברה שמייצרת רכבים, לפי התמונות שהיא צירפה, יש לה שני דגמים. יש לה פה איזושהי מערכת שמציגה לנו ככה, רק לפי התמונה אפשר להבין שיש פה איזה משהו שמזהה מחוץ לאוטו, איזשהו פיילוט. פיילוט הכוונה אולי טייס אוטומטי הכוונה, לא יודעים כרגע. אנחנו יכולים להמשיך לקלוא למטה, פה יש פה את הטכנולוגיה שלה, את הסוללה שהיא נוסעת, אנחנו כבר מבינים שזה גם רכב חשמלי, אבל גם אם עוד לא הבנו את זה, לא קריטי. אני אעשה לכם תקציר קצר על החברה. החברה היא חברה שמייצרת קודם כל רכבים חשמליים. יש לה באמת רק שני דגמים. הדגם הראשון, שאגב היא התחילה למכור אותו כבר לפני קרוב לשנה, זאת אומרת, את התקציב, הכסף, התחיל לזרום בכלל פעם ראשונה לחברה הזאת, רק עכשיו, כן? רק לפני מספר חודשים, החברה הקימה את עצמה בשנת 2015, זאת אומרת חברה שקיימת 5 שנים, ושימו לב, 5 שנים שמתוכם, סדר גודל של 4+ שנים, לקח לה להגיע, עד שהתחילה בכלל למכור מוצר כלשהו. זאת אומרת, החברה הזאת 4+ שנים, אולי גם אפילו עד היום, תכף נבדוק, הייתה חייבת להתקיים מהשקעה של גופים חיצוניים, או מגיוס כספים המוני אחרת, איך אפשר להמשיך להתקיים וכו'. אז הדבר הראשון שעושים כשרוצים להבין במה בדיוק עוסקת החברה, לראות בעצם את התוכנית העסקית שלה, אנחנו הולכים לערך שנקרא ביזנס בתוך התשקיף. הביזנס מפה הכל מתחיל. זה ממש נראה כמו תוכנית עסקית. אם מישהו פה בנה מתישהו לעצמו רם, תוכנית עסקית של עסק חדש,
אז כל עסק חדש מפרט על עצמו את החזון שלו ואת היתרונות שלו, ואיפה הוא פועל, ואיך הוא מרוויח כסף, וכו' וכו' וכו'. אז אפשר להבין את זה כאן. בקצרה, רקע עליהם, נוספת, רקע נוסף, סליחה, הם פועלים בסין. ושתדעו לכם שהיום כדי להגיע, נגיד, מחוץ לסין, חברה כזאת, אם היא רוצה לפרוס לארצות הברית לצורך העניין, יהיה לה מאוד קשה על גבול הבלתי אפשרי לעשות את זה היום. מהרבה מאוד סיבות. אחת הסיבות היא, זה שיש הרבה מאוד מתחרים היום, וחברת טסלה, שהיא החברה של הרכבים החשמליים היום, היא זאת ששולטת, היא זאת שאגב, היא עצמה נכנסה לסין, לא כל כך מזמן, זאת אומרת, היא רוצה להתחיל לנגוס בשוק שם. אז בביזנס, בערך ביזנס, החברה מתחילה לרשום על עצמה, שהיא באמת מציגה היום שני דגמים, אחד ה-SUV, והשני הוא רכב ספורט. אני אחזור רגע למעלה, נראה את זה כאן, אפילו הנה פה, יש פה איזושהי השוואה קטנה ביניהם. אתם רואים את המסך שלי, נכון? תאשרו לי רק שאתם רואים את המסך. שלום וערב טוב לדן, תומר, ליזה, שלום, ברוכה הבאה. טוב, אנחנו מתחילים לנתח את חברת X-Bank שהולכת להנפיק מניות בקרוב. אגב, מה זה בקרוב? אין לה עדיין תאריך, אז לא, גם אם מישהו עכשיו יתאהב בחברה הזאת, או לא יודע מה, או כבר אולי הוא מחזיק במניות שלה, אז עדיין תאריך אין. חסרים עוד כמה וכמה פרטים, אבל בואו נדבר על מה שיש. יש לה שני דגמים. ה-SUV, מה שקרוי G3, דגם שנקרא G3, אותו הם התחילו למכור בחודש נובמבר 2019, נכון לסוף חודש יוני השנה, הם סיפקו, אנחנו תכף נציץ ונראה, אבל בסביבות ה-11,000 רכבים, 11,000 רכבים, זה מה שהם הספיקו לעשות מחודש נובמבר, משמע זה 2 ועוד 10 חודשים. אנחנו יכולים לדבר על הזמנת 1,000 רכבים לחודש אחד. זה הממוצע. יכול להיות שחודש אחד היה להם הספקה של 50 רק, כן? אבל הממוצע זה 1,000 לחודש, ואת הפי 7 הם התחילו לייצר למכור, התחילו רק בחודש מאי האחרון. אנחנו כמובן נבדוק אחרי זה כמה הם הספיקו למכור את דגם הספורט הזה, אבל בואו נגיד, נצא מנקודת הנחה שאף אחד מאיתנו לא נסע לא על טסלה, ולא על X-Bank, ולא על ניאו, ולא על חברת לי אוטו, שהגישה גם כן, שהיא כבר הגיעה לבורסה בארצות הברית לפני מספר ימים, גם כן חברה שמייצרת רכבים חשמליים, וגם כן בסין. מה זה יכול, או במה זה יכול לעזור, אם אני יודע את המידע הזה, היום, זאת אומרת, הייתה לי הנפקה של חברה מאוד דומה, עם מוצר מאוד מאוד דומה, בקונספט שלו הוא אחד לאחד, אבל יש עדיין הבדלים כאלה או אחרים בתוך הרכבים עצמם, אבל בגדול זה אותו מוצר, אז איך וול סטריט קיבלו את החברה הזאת, ההיא שכבר הגיעה לבורסה, האם זה יכול לתת לי איזשהו מדד להבין מה מצפה להנפקה הזאת לקרות? מי שירים את היד, מה שנקרא, מי שמסכים עם הדעה הזאת, או אם יש פה מישהו שחולק על זה ואומר, לא, אתה לא יכול להסיק מזה שום דבר. מה זה משנה, מה קרה להנפקה הקודמת? מה זה משנה בכלל? חברים, אני רוצה תגובות עם הסבר, מי חושב שזה יכול לתרום, או מי חושב שזה סתם שטויות, ואין צורך בכלל להתייחס לזה, כשמנתחים, אולי הם אפילו מתחרות, החברה שהגיעה לבורסה לפני כמה ימים, והחברה שלנו, למי שיש רעיון בנושא, האם זה יכול לעזור, לא יכול לעזור. אגב, מי שלוחץ על הכפתור הרמת יד, אני לא שם לב לזה, אז קחו את זה בחשבון. ליאון אומר, אפשר לקבל תרומה ממבט על המגמה של חברות הבת. אוקיי, זאת אומרת, אתה בעצם אומר שאתה כן יכול לקבל איזה משהו, משהו. אלירן כהן אומר, שלום וערב טוב לאלירן, שעוזר מאוד. עוד מישהו חושב ש... זאת אומרת, כל השאר חושבים שזה סתם, נכון? אם רק שניים אמרו שכנראה שכן, אז כל האחרים אומרים שלום. שזה לא עוזר.
אוקיי, אז ממש חצי מילה על זה. גם בקורס שאני מלמד, גם בספרים שאני קורא, הדבר הזה והמנטרה הזאת חוזרת על עצמה כל הזמן. אחת הדרכים להעריך הנפקה, להעריך הכוונה להשוות אותה, כן? קודם כל במצב הכספי שלה והנכסים שלה והעובדים שלה והגודל שלה והמיקום הגיאוגרפי שלה, אז עושים את זה בתוך, מתוך המידע שהחברה מספקת לנו, אבל לדעת האם זה גדול, האם זה קטן, ואחת הסיבות לבדוק את זה, זה לבדוק חברה דומה. הבורסה באה ואומרת לנו, תקשיב, אתה רוצה להשקיע בחברת אקספנק, יש לך מזל, היום יש לך מזל, למה? כי אחת המתחרות שלה הגיעה לבורסה האמריקאית לפני כמה ימים. מה זה אומר? שאני יכול להשוות אותן? כן. אני יכול להשוות את פעילות המניה של החברה זאת שכבר הגיעה לבורסה, לראות לפחות את איך היא התחילה. האמת שבמקרה שלה זה לא באמת פייר לבדוק, היא הנפיקה מניות באמת לפני כמה ימים, אפילו חודש לא עבר. כן? אז אנחנו קצת, לקבל פרופורציה היא לא הכי מדויקת שיש, אבל מי שסוחר פה לטווחים קצרים, יכול בהחלט להתחיל להסתמך על התנהגות ההנפקה הקודמת להתנהגות שכנראה צפויה להיות גם להנפקה שלנו. אני יכול לחזק את זה בעוד דרך. חברות דומות בדרך כלל הולכות באותו כיוון. זאת אומרת, ראיתי את זה בכמה וכמה פעמים גם במקרה של הקורונה, כשחברה אחת הודיעה על איזשהו תחילת ניסוי חדש, אז לא רק המניה שלה זינקה בדרך כלל. אוקיי? זאת אומרת, הדברים האלה כן קשורים להיסטוריה, כמו שכולנו יודעים, יש משמעות, סטטיסטיקה, יש לה משמעות, וכמובן שאנחנו צריכים להסיק עוד דברים, אבל זה אחד מהם, והוא מאוד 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 אפשרי, ואפרופו חברת לי אוטו, מי שיודע מה קרה להנפקה שלה, מה שהגיע, שיש אותה פה, זה האימייל פה. בבקשה. בבקשה. עכשיו, אם מישהו יבוא ויגיד, תשמע, אולי רק הנתון הזה מספיק לי, זאת אומרת, אם בשבועיים, בוא נגיד שהיא, בשבועיים שהיא נסחרת בבורסה, ההתחלה שלה הייתה מאוד מאוד חדה יחסית, כן? הייתה עלייה חריפה בימים הראשונים, ולאחר מכן התחילה המניה שלה לרדת. אז אולי זה מה שצופה למניה שלי. אז בואו נגיד שמישהו שישקיע רק לפי זה, זה עדיף על סמך מישהו שיקרא כתבה בגלובס, ושם איזה מישהו יכתוב שזה כדאי להשקיע בחברה הזאת. מה עדיף? אז ברור שעדיף לקחת ולראות דוגמה שקרתה בפועל, מאשר להסתמך על איזושהי כתבה וזהו. פשוט לשים את הכסף, להתקשר ליועץ ההשקעות בבנק, ולהגיד לו כך וכך לעשות. אז לא, אבל המדד הזה הוא מדד מצוין, שאפשר לבדוק, רק עוד, בואו נמשיך רגע ונחזור לתשקיף של אקספנק, אז שוב פעם, שני דגמים, הרכב הספורט יכול להאיץ פה ב-4.4 שניות, אני יודע שזה משהו מטורף גם לרכבים כאלה, שלום סרגי, אוקיי, מי שרוצה להתעמק בהבדלים של הדגמים וכולי יכול לבדוק. עכשיו, לחברה שלנו יש עדיין סוג של ייחודיות שהיא מציגה לנו כאן. זאת אומרת, יש לרכב חשמלי, זה ברור, גם לטסלה יש רכב, יש מנוע חשמלי, גם ללי אוטו יש מנוע חשמלי, יופי, יש מלא רכבים שיש להם מנועים, שהם עובדים על חשמל, אבל מה מעבר לזה? אז במקרה של חברת אקספנק, יש להם מערכות ותוכנות שיושבות כולם בתוך הרכב, מחוברות למין מחשב שנראה כמו אייפון גדול, כמו אייפד, ששם דרכו הנהג, אפילו תוך כדי נסיעה, יכול לשדרג לעצמו את היכולות של הרכב. מה זה לשדרג לעצמו את היכולות של הרכב? האמת שיש שם המון דברים, המון, תכף אני גם אתן כמה דוגמאות, אולי אפילו נראה ביחד סרטון, אבל בגדול, הפיילוט הזה עוזר לאוטו לנהוג לבד באיזשהו שלב, בלי התערבות בכלל של הנהג, עזרה מאוד גדולה בחניות,
והם הולכים ומשדרגים את המערכת הזאת, אוקיי? הם הולכים ומשדרגים את המערכת הזאת, אגב, המחיר של הרכבים שלהם הוא מאוד דומה לרכבים של לי אוטו, ועדיין טסלה עוברת את שתיהם מבחינת מחיר לרכב, בסדר שתדעו, טסלה עדיין היא נחשבת לרכב יוקרה לכל דבר ועניין, אז המחיר שלה יותר עקר, אז החברה שלנו מתעדרת יותר, לא רק ברכבים, אלא בתוכנות, שהנהג יכול לקבל על עצמו, או לעצמו בלייב, כמובן שהוא ישלם על זה כסף. עכשיו, תחשבו רגע, אני מחזיר אתכם כמה שנים אחורה, מה זה הדבר הזה? שאתם הולכים לקנות רכב, ונגיד קניתם עכשיו טויוטה, טויוטה קורולה, פתאום בחברת קורולה, בחברת טויוטה, סליחה, באים אליכם ואומרים, תקשיבו, לרכב שלנו יש יכולת, וכך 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 לעשות, ואתה יכול לרכוש, ואתה בעצם תתחיל לשלם לנו מנוי חודשי על התוכנה הזאת. זה פשוט מדהים מה שהולך היום. הרכב באמת הופך, לאט לאט הולך, והופך להיות לרכב חכם, זה פשוט, פשוט מטורף, וכדי שאנחנו נתערף ביחד עוד טיפה, אמרנו קוראים להם X-Bank. בואו נראה משהו קצר, קצר, קצר. יש פה סרטון השוואתי, שמשווים בין הדגם של טסלה, שימו לב, זה עוד פעם, זה רכב יוקרה, אולי הרכב הכי טוב בתחום שלו, כן, תהיה החלטה סרגי, אז סרטון של שתי דקות, שעושה השוואה בין טסלה, לבין הרכב החדש, שרק עכשיו התחיל להימחר, של חברת X-Bank, אתם שומעים את הסרטון או שלא? אתם בטח לא שומעים אותו. רק שנייה. תכף, תכף אני מסדר את הנושא. תכף יש לכם פה כפתור ליוטיוב. פשוט. אני מפעיל את זה אצלי, אני מקווה שעכשיו אתם תראו. תראו את זה. שימו לב. כן, זה היה סרטון השוואתי בין הדגם של טסלה לדגם הספורט של חברת X-Bank שהולכת להנפיק מניות ממש בקרוב. יופי, אז טוב, פשוט בוא נעשה את זה ככה. האם יש צורך למוצר הזה היום? מה אתם אומרים? יש צורך במוצר שהוא רכב חשמלי? מאלף עטף, עם מתקדם, עם כל מיני מערכות מתקדמות, פיצ'רים, כל הדברים האלה, יש בזה צורך היום? דן אומר ברור, תומר אומר בוודאי, לירן אומר כן, יש.
סרגי בכלל בטח כבר הלך להזמין את האוטו. זהו, זהו. הנושא של התחרות, זה פשוט היום הולך כמו, אם פעם הייתי שומע בטלוויזיה, או באינטרנט, זה כמה חברה עם רכבים חשמליים, פעם זה היה וואו, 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 זה משהו חריג, נדיר. היום, מצטער להגיד לכם, במיוחד בסין, שאגב, לפי סקר שבתשקיף פורסם, סין היום היא המדינה עם קצב הקנייה של רכבים SUV חשמליים, הקצב הוא הכמות הכי גדולה בכל העולם. הם טוענים שנמכרים שהם יותר רכבים כאלה מבאירופה וארצות הברית ביחד. לי אישית קצת קשה להאמין שזה הכמויות, אבל כנראה שסקרים לא טועים בדרך כלל. עם כל זה, החברה הספיקה לספק כמות מאוד קטנה של רכבים. בואו נראה רגע את המצב הכלכלי של החברה. בואו נראה את ההכנסות שלה. בואו נראה כמה כסף היא מפסידה או הפסידה, מה הולך לנו כאן. אז זה ככה הטבלה שמייצגת. עכשיו, שימו לב, שמדובר על חברה סינית. הסינים נשארים סינים עם הכבוד הסיני. זאת אומרת, הם הולכים להנפיק מניות בבורסה האמריקאית, ומבחינת המידע הכספי עליה, היא משתמשת ומציגה לנו גם את המחיר שלה בדולרים, וגם ברואן הסיני, במטבע הסיני, שהקיצור שלו, זה לא US כמו פה, שזה דולר ארצות הברית, אלא כאן RMB. אז לא להגיד לעצמנו מה זה, אנחנו לא מבינים את המספרים האלה, אז מקסימום שכחת, תעשה העתק הדבק לגוגל, ותרשום מה זה RMB. אז המערכת גוגל יכולה לפרש לך ככה כל מינה, או כמעט כל מינה. טוב, אז בואו נדבר רגע על שנת, בואו נדבר על כרגע, על חצי שנה האחרונה ב-2020, זאת אומרת, המחצית הראשונה של השנה, מהראשון לינואר עד ה-30 ליוני, ב-2020, שהפירוט הוא כאן, בדולרים ובמטבע הסיני, אבל ב-2019 הם רושמים את זה רק במטבע הסיני, החצי השנה הראשונה. טוב, אז מדברים פה שכבר היו להם אז רכבים, אז כנראה הבלבול היה שלי, זה נובמבר 2018, הם התחילו למכור את הרכבים, את ה-SUV, כמובן מי שרוצה חיזוק על זה, פשוט ייכנס אחרי זה לתשקיף ויבדוק. אז הם מכרו רכבים בשווי, פה אנחנו מדברים באלפים, זאת אומרת מוסיפים עוד שלושה אפסים, אז זה לא מיליון אלא מיליארד, 197 אלף מטבע סיני, איך זה בהשוואה של 2020, שימו לב, ירידה לא קטנה, ל-913 מיליון, זה מבחינת הרכבים, אז אפשר להאשים את הקורונה ואת האיטיות וכל מה שיש בדרך, יכול להיות זה גם נכון, ושימו לב כמה החברה מתחילה להרוויח, שימו לב כמה החברה מתחילה להרוויח על המערכות של הרכב האוטונומי, שהמערכות שגורמות לרכב להיות אוטונומי, שימו לב כמה שההכנסות האלה דווקא כן עולות. בלי ניחוש פרוע, סליחה, עם ניחוש פרוע, כנראה שהחברה היא עדיין בהפסדים, אז אני יכול להגיד כזה דבר, שבתשקיף אחד ברשימת הסיכונים, היא כותבת שאנחנו חברה שאף פעם לא הרווחנו כסף, לא סיימנו שום תקופה ברווח, אז תיזהר ותיר פלא כשאתה משקיע בנו. החברה מציינת את זה, כן? אז פה לא מופיע כל המידע שלה מ-2015, כי אין צורך כל כך, אבל בזמן האחרון היא כן מפרטת את השנים האחרונות, וכמובן שבטבלה המפחידה הזאת, אפשר להסתכל, אם אנחנו מוצאים כאן מילה שהיא נט לוס, אז זה הפסד נטו, זאת אומרת, זה אחרי כל ההוצאות וההכנסות של החברה בהפסד. איך אני עוד יודע את זה? כי המספרים עצמם הם בסוגריים, משמע זה מינוס ולא פלוס, לא להתבלבל. אז בשורה התחתונה, את החציון הראשון של 2020, החברה סיימה בהפסד קטן יותר משמעותית מ-2019, זה אחרי כל ההכנסות הצעות שלה על מחקר פיתוח, על מחירות, על מטרות, הוצאות כלליות, כמה עולה לייצר את הרכב הזה ואת המערכת הזאת וכו' וכו' וכו'. אוקיי? אבל החברה עדיין מופסדת, היא לא כרגע במצב של להרוויח כסף,
לפי הקצב הזה, כן, היא צמצמה את עצמה בצורה די משמעותית, אבל השנה הזאת היא שנה קריטית מבחינתה. דבר נוסף, ככה בזריזות, ותכף נראה לכם מה קשור טסלה, הבטחתי שטסלה תופיע כאן עוד פעם אחת לפחות, בשיעור הזה, תכף זה בא, וזה יהיה הולך להיות מעניין, למרות שראיתם רמז כבר בסרטון, אז שימו לב, לחברה הזאת היו שלושה מייסדים הקימו את החברה הזאת, כן? הבן אדם שמופיע בראש, הוא רק ככה, הוא הראשון, אז הוא כנראה הכי חשוב, כי מה לעשות, אז... אני, מעבר לתשקיף שכתוב עליו, אני לוחץ את השם שלו בגוגל, וכשאני רואה כזה דבר, חברים, אני יכול להבין ישר, זה לא איזה בן אדם שהוא מהרחוב, זה לא איזה מישהו כזה, כשאני רואה רק את המסך הזה של הגוגל, כן? על הבן אדם יש ויקיפדיה, למרות שלפי השם, אגב, מי שרוצה להיות, טוב, יש פה בעברית, אז אני ניסיתי בעצמי לקרוא את השם, הייתי צריך להכניס את השם שלו לתוך הגוגל טרנסלייט, ואז בגוגל טרנסלייט יש לי מין כפתור כזה של לשמוע, נכון? של שמע, אני רוצה לשמוע איך הגוגל טרנסלייט קורא את זה. אז הבן אדם הזה, רק לפי זה אני יכול להתחיל להבין שהוא כנראה איזשהו סטארט-אפיסט, יכול להיות אולי אפילו מוצלח, וכדי לקבל עליו פרטים שהם לא רק ויקיפדיה, יש כאלה שלא מאמינים למה שכתוב בויקיפדיה, אז בתשקיף שלנו החברה מציגה על עצמו, על הבן אדם הזה את הפרטים, אפשר ככה לקרוא על כולם, כן? אבל שימו לב, ואני תמיד שם על זה דגש בקורס שאני מלמד, בנושא של חברי הנהלה. אפשר לבדוק מהם, לא תמיד נצליח למצוא עליהם יותר מדי פרטים באינטרנט, בתשקיף, אנחנו, לפי התשקיף אנחנו יודעים איך קוראים לו, אנחנו יודעים מה התפקיד שלו, מאיזה שנה הוא בתפקיד הזה, בכלל ממתי הוא בחברה, איפה הוא עבד לפני שהוא הצטרף לחברה, ושימו לב, אם היה לו תפקיד בכיר, בחברה שכבר נסחרת בבורסה, עדיפות לבורסה בארצות הברית, אנחנו יכולים לבדוק את אותה התקופה של אותה חברה שהוא עבד בה. אם היה לו תפקיד לצורך הדוגמה של סמנכ"ל כספים או מנכ"ל או סמנכ"ל שיווק או סמנכ"ל שיווק ומחירות, כל כזה תפקיד שהוא אחרי ישיר או עקיף על התוצאות של החברה לרווחים, אני יכול לבדוק איך הוא פעל שם, מה קרה אז לחברה לפי הדוחות ההיסטוריים שלה, כן להתייחס גם למחיר המניה, מאוד מאוד חשוב, אז האדון הראשי כאן, אני אקרא לו היא, וזהו, לפי השם המשפחה שלו, היא. אז האדון היא עבד בחברת אליבאבא, כמו שאנחנו רואים פה, ואגב, אם לרגע שכחנו שאליבאבא נסחרת בבורסה, לא יודע, אולי יש באיזשהו בלאקאוט כזה, אז אל תדאגו, בתשקיף ימשיכו וידאגו לפרסם ולהזכיר לכם שזו חברה ציבורית שנסחרת גם בבורסה של ניו יורק, תחת הסימבול באבא, זאת אומרת שם המניה שלה באבא, אוקיי? אז הוא שירת שם כנשיא באליבאבא מובייל, אוקיי? אליבאבא מובייל, אחרי זה הוא היה יושב ראש של אליבאבא גיימס, והיה נשיא בחברת טודו. אוקיי? כמובן שיש לו, אם יש לו איזשהו תואר קשור, אז הם גם כן יציינו את זה. על פניו, הבן אדם נראה סופר רציני, סופר מקצוען, שיתווכח איתי מי שחושב אחרת, לעבוד באליבאבא זה לא, אני מאמין שלא כל אחד יכול לשלוח קורות חיים ולהיות הנשיא של איזושהי חברת בת שלה. הלוואי על כולכם, אני מאחל לכם יום אחד שזה יקרה. וככה אפשר גם לחקור ולבדוק על בעלי התפקידים האחרים. אז מבחינת חברי הנהלה, באמת הם לא מעט גם, הם לא מעט, בורסת ניו יורק דורשים הרבה מאוד חברי דירקטוריון, הם גם צריכים להיות חלקם נפרדים מהחברה לגמרי, זאת אומרת, הם כן צריכים לתת איזשהו ייעוץ או איזשהו ליווי לחברה, אבל הם צריכים להיות מחוץ לחברה, לא לקבל משכורת מהחברה, כן? אז independent director זה אחד שהוא בוודאות לא מקבל שום מזכורת, שום כסף מהחברה, יש לה פה כמה כאלה, כל הדרישות שוב פעם, יש פה הרבה מאוד אנשי מקצוע ובעלי תפקידים, כיוון שבורסת ניו יורק יש לה דרישות הרבה יותר גבוהות מבורסת נסדק,
אז מישהו רוצה אגב לקרוא על דרישות של הנפקה של כל חברה, אני יכול לעשות את זה או באינטרנט, גם בספר שלי כתבתי על זה בנושא, אגב מי שעדיין לא ראה, שמע על הספר שלי, שנקרא הנפקלופדיה, הכל על תהליך הנפקה, מי שרוצה, אני יודע שרובכם כבר קראתם או קיבלתם ועוד לא קראתם, אז לכל בורסה יש את התנאים שלה, בורסת ניו יורק יש את התנאים הכי גבוהים, כניסה רמת סף לבורסה די גבוה, ושימו לב, זה טיפ שמי שמשקיע בהנפקות יכול ליהנות ממנו בפסילת החברות שהולכות להנפיק מניות, זאת אומרת, משהו שיכול להריח לא טוב, עוד לפני שאתה מחליט להשקיע בחברה. מה זאת אומרת? מה אני עושה? אם אני אלך לבדוק את הסיכונים של החברה, יש לי פה ערך שנקרא risk factors, כן? כל הסיכונים האפשריים, הרגילים, החריגים, שמחר ייפול, הם לא כותבים שמחר ייפול אסטרואיד, כן, שירוס להם את המפעלים, אבל אם החברה עובדת בקרוב לאיזשהו מקום עם שידוע שיש שם הרבה סופות בכל השנה, טורנדו וכולי, אז הם כן הרשימו את זה בריסק פקטור שלהם. אז הערך הזה זה מעמוד 16 עד עמוד 68. למי שיש אומץ וזמן, מוזמן לשבת ולקרוא את כל העמודים האלה, כן? ולא מדובר פה על 52 עמודים שהם קצרים, כל עמוד פה זה וחד עמוד, ומלאים במלל, אין פה תמונות, אין פה שום דבר, ולהלן הראיה, ככה נראה ונראים, כל הסיכונים של החברה, אוקיי? המלצה שלי מספר אחת, אני אתן לכם שני טיפים כרגע, מה עדיף לעשות? אז ככה, אם יש לכם את הזמן ואת האומץ, להתחיל לקרוא כל מילה, כל פסיק, כל נקודותיים, עדיף, באמת עדיף, עדיף שתכירו את החברה, במיוחד אם היא מעניינת אתכם, עד הסוף, עד כמה שאתם רק יכולים, ולא לוותר, שוב פעם אם יש את הזמן, שזה ערך אולי הכי חשוב שרק אפשר, אבל, קיצורי הדרך שאני משתמש בהם. אחד, קודם כל לקרוא את הכותרות. הכותרות של כל סיכון וסיכון מודגשות בשחור. ברגע שקראתי והבנתי את הסיכון, או למה הם בעצם הולכים, לאיזה כיוון הם חותרים, ואני מבין את זה, אני יכול להחליט האם לקרוא את ההסבר ואת הפירוט, או לא. עכשיו שימו לב שורה אחת לעומת שתי פסקאות גדולות, מה עדיף? אוקיי? אז כמובן אנחנו מתחילים בזה, אם שמנו לב שיש איזשהו סיכון שגרתי, איזה סיכון יכול להיות שגרתי לחברה שאף פעם לא הרוויחה כסף? מה זה סיכון רגיל? זאת אומרת, משהו שהוא כנראה קיים גם היום, אם החברה תרשום, אתה רוצה להשקיע בנו, אבל כך בחשבון, יש לנו היסטוריית פעילות די קצרה, אנחנו קיימים שנים בודדות, ואף פעם לא הרווחנו כסף, אז אנחנו גם לא באמת יודעים, אנחנו לא נביאים, לא יודעים מתי אנחנו בכלל נתחיל להרוויח, אם בכלל, אולי אנחנו אף פעם לא נהיה גם חברה רווחית, אז שימו לב, כמה שזה נשמע מפתיע או מוזר, איך זה יכול להיות, אתם חברה רצינית, מה זה המשפטים האלה, תעריכו את עצמכם יותר, כן? אז לא, החברה באה ואומרת בצורה הכי שקופה והכי גלויה שיש, תשימו לב, זה המצב, ואני אגלה לכם סוד, רוב החברות שמנפיקות מניות בבורסות, לפחות בארצות הברית, הרוב הגדול זה רוב חברות שמפסידות כספים, הן לא רווחיות, גם אגב חברות צעירות וגם חברות שהן לא בהכרח צעירות. אז עוד פעם, לקרוא את הכותרות, במידה ואתם מבינים, בשנייה אחת את הכותרת, אוקיי, הבנו. אם זה נשמע מוזר, אז כן כדאי לצלול לנתונים, אם זה נשמע רגיל, אוקיי, אין פה איזה משהו מיוחד, קראתם, טוב, יופי, המשכתם, וכך אפשר לעבור על כל הסיכונים די מהר, הם מתחלקים פה כמה סגנונות של סיכונים, האחרון זה בדרך כלל יהיה על נושא של המניות, ואז הזכות החלטה, וזכות הצבעה שיש לכל אחד שמחזיק במניות כאלה או במניות אחרות. אני מקווה מאוד שהייתי ברור עד לפה.
מה קשור חברת טסלה? אז בסרטון ראינו שמה שאיכשהו לא סתם, משהו קרה שמה, בין חברת אקספנג לטסלה. אז מה אני אוהב לעשות עוד לפני זה, ואיך עליתי על זה מפה, בלי לדעת אפילו על הסרטון, על קיום הסרטון הזה. אני מאוד רוצה לדעת על חברה כזאת, שיש לה מוצר שנקרא מערכת נהיגה אוטונומית, כן? שהרכב נוסע במקום הנהג, יגיד מי שיגיד מישהו אחר שינסה לסתור את מה שאני אומר, אבל יש פה סיכון כלשהו, יש פה סיכון, לא מדובר פה על מכירת המבורגרים, יש פה סיכון לחיי אדם. אז מה שאני רוצה ואוהב לעשות במקרים כאלה, לאו דווקא של חברות של רכבים חשמליים, כן? זה לחפש, זה גם אגב יכול להיות קזינו, שפה בכלל אין פה, לא מדובר פה על חיי אדם, אלא כן, הבן אדם הפסיד עכשיו את כל הבית שלו, כן? אז הוא... יש מצב שהוא גם הולך להתאבד, אבל לא זאת הכוונה, אלא משהו שהוא לא הכי, שיש פה סיכון לאבד כסף נגיד, אז חברות קזינו. אז מה שאני אוהב לעשות במקרים כאלה זה לכתוב בקובץ עצמו, לעשות קונטרול F, או למי שיש מקינטוש אז הוא עושה, אני לא זוכר אפילו מה, איך שהוא עושה חיפוש, והמילה קורט. מה זה קורט באנגלית? מי עוזר לי? מהי המילה קורט, חברים? בית משפט, איוה, בית משפט. תכלס, כשאני עושה את הבדיקה הזאת, ממש לא בא לי לראות שיש משהו כזה. לא בא לי לראות, לא בא לי לדעת. אני רוצה להיות, ואפשר להיות, בהחלט אפשר להיות, כל מי שמשקיע ולא בודק את הסיכונים על החברה, מבחינתי פועל כמו, באמת, איזשהו, כמו שאוף, שפתאום מפחד ממישהו מאיזושהי סכנה, במקום לברוח הוא מכניס את הראש לתוך החול, לתוך האדמה, אני לא רוצה לדעת על הסכנה, לא אכפת לי. אז אני אוהב למצוא, אם אני מוצא, אז כמובן אני אוהב לחפש ולברור קצת, אז שימו לב, יש פה 101 תוצאות למילה הזאת, זה לאו דווקא אומר בית משפט בכל סגנון של המשפטים, יכול להיות זה גם חלק ממילה. בכל מקרה, שימו לב, איתרתי כאן את המילה קורט, ויתרתי פה פתאום את המילה טסלה. יש פה איזה משהו. עכשיו שימו לב, זה במרכז הפסקה, ואני כבר יודע מהניסיון שלי, שזה בתוך סיכון, מבחינת איפה המחוק של האכבר עצר. אז שימו לב, יש פה עובדים בחברה שלנו, יש עובדים, שהם לשעבר עובדי טסלה. כן. וטסלה תובעת את אותם, העובדים על זה שהם גנבו מהם איזשהו סוג של קוד למערכת, לאותה מערכת שהאקספנג מייצרת או התחילה לייצר היום, אותה מערכת שמחליפה את הנהג. כשאני רואה כזה דבר ואני מבין גם את סדר גודל של חברת טסלה, קודם כל כנראה כן אכפת לה מהחברה הקטנה שלנו, כנראה שכן אכפת לה, אולי אפילו רוצה ורואה בה כאיזשהו מתחרה גדול, מתחילה ומנסה לתבוע את אותם העובדים בטענה שיכול להיות שהם גנבו איזשהו פטנט. אם יש פה מישהו שחושב שזה נתון, שאפשר להתעלם ממנו, אז קודם כל כן, אם אתה סוחר יומי, ואם אתה סוחר רק לפי איזשהו הייפ שיש בחדשות, ואני מבטיח לכם שיום לפני ההנפקה הזאת, אתם תשמעו ממנה, לא רק ממני, עליה, סליחה, לא רק ממני, תשמעו עליה כנראה בחדשות, בכל מיני מקומות, תשמעו עליה, אוקיי? שמה כנראה שלא ידברו יותר מדי על הבעיות שלה, ועל הסיכונים שלה, וכן, יש מצב שהיא תפתח מאוד גבוה, וכן, יש מצב שביום הראשון היא תעלה 60% או 50%, ומי שעוקב היום אחרי הנפקות, שם לב שהמחירים אומנם די גבוהים, כן, אבל על כל חברה שמתרסקת או יורדת, יש כמעט שתי חברות שכן עולות, כמובן שצריך להתייחס לכל חברה בפני עצמה, אבל שימו לב, יש לה עסק עם חברת טסלה כזה ישיר או עקיף, אבל בכל מקרה, וזה לגבי זה, שאלות עד כאן. שאלות עד כאן חברים על החברה, מה אתם חושבים עליה באופן כללי?
טוב, אז שימו לב, מי שרצה לדעת, אז כן, שסין נחשבת השוק של רכבים חשמליים הכי גדול בעולם, פי 3.5 ממה שיש בארצות הברית, אתם קולטים? עכשיו, אם בארצות הברית טסלה היא השולטת, זה מה שאני יודע לפחות, כן, פה יש מישהו עם נתונים יותר עדכניים משלי, אז בסין להיות שולטת זה מאוד מאוד קשה. יש שם המון חברות, המון סטארט-אפים שמתעסקים בתחום הזה. ועם כל הכבוד, אני לפחות לפי דעתי, גם כשיש צורך במוצר כלשהו, אבל יש כל כך הרבה מתחרים, אז עם כל הכבוד, אתה צריך להיות סופר מיוחד, וההבדל היחידי המשמעותי באמת שראיתי, בשבילי הוא משמעותי, יכול להיות בשביל מישהו מכם הוא סתם שטותי, כן? אז הדגם הספורט של החברה שלנו, של אקסבנק, עובר בממוצע כמעט 200 מייל יותר בטעינה אחת, מאשר עובר הדגם שלו של טסלה. אוקיי? זאת אומרת, כן יש פה, יש פה מוצר איכותי, השאלה האם זה ייתן איזשהו בום בבורסה, אני עם כל הכבוד, אסור לי להגיד, להמליץ לכם להשקיע, אסור, יש חוק כזה בארץ, כן? אבל להגיד לכם בלב שלם שאני מחוץ להנפקה שכזאת, כן? אז את זה אני כן רשאי להגיד, למרות שיש לו, יש להם הנהלה די חריפה, אני מאמין שעוד יתברו כמה דברים לקראת ההנפקה, שימו לב, כרגע מחיר אין, לא יודעים את מחיר ההנפקה למניה, אני מבטיח לעדכן כשזה יהיה כבר קצת יותר אקטואלי בדף הפייסבוק ההנפקה, בוודאי ובוודאי, וכן, אם מישהו רוצה לנתח את החברה הזאת עוד יותר לעומק, ברמה, לפחות ברמה של מתחרים, יכול להעלות את התשקיף הראשוני של חברת לי אוטו, להנפיק המניות בחודש הקודם, ביולי, לבדוק אותה, כמה רכבים הם מכרו, אגב, הם התחילו לעבוד ולמכור את הרכבים יחסית באותו זמן, אוקיי? יחסית באותו זמן. להתחיל להבין מי מוכר יותר, למי יש יותר עובדים, למי יש פחות הפסדים, כי גם החברה השנייה בהפסדים, הפסדים גדולים, כן? אבל להתחיל לעשות להשוואה של כמה עולה רכב בממוצע, וכמה מכרו עד עכשיו, ואני אגלה לכם סוד, 10,000, 15,000 רכבים בגודל כמו של סין, זה כלום, זה שום דבר, אוקיי? זה שום דבר. אז זה לגבי זה, שאלות. שאלות. אני רציתי גם להגיד משפט בנושא של, אמנם הקלטתי לכם סרטון, הקלטתי לכם, אני כבר מתייחס לזה נדב, הקלטתי לכם סרטון, אבל אני אגיד את זה גם בעל פה. יש פה אנשים שנמצאים ברשימת התפוצה שלי, שנקראת 4.5, שהייתה ונועדה לתת דוחות על הנפקות, לאפשר לבן אדם לרכוש דוח, ולקצר לעצמו את התהליך, במידה ובאמת חברה כלשהי מעניינת אותו, אבל אין לו זמן לקרוא את כל התשקיף, הוא היה מעדיף לקבל את התמצית שלו, בשפה העברית גם. אז למה הפסקתי עם זה כרגע, וזה כן ייפתח בהמשך לסטודנטים שלי, שלמדו איתי ביחד, וזה מהסיבה הפשוטה, ביצעתי עם הרבה חבר'ה שיחות אישיות, שהצעתי לכם ללא תשלום, ובאהבה גדולה, כל מי שדיברתי, או ככה אני לפחות הבנתי שהם כן קיבלו גם ערך בשיחה הזאת, השיחה הייתה על נושא של הנפקות, ולנסות לענות על איזה שהם שאלות באופן אישי, גיליתי שהרבה מאוד מהחבר'ה האלה, שאף אחד מהם לא למד איתי, כן? ככה יצא, אבל עם כל מי שדיברתי, לא למדו אצלי, או לא למדו איתי, הם השקיעו בהנפקות האלה. עליהם שלחתי את הדוחות. אז נכון, אני יכול לשחק אותה ראש קטן ולהגיד, טוב, מה אתה רוצה? אתה נותן להם איזה, בדקו, הגיעו למסקנה שלפי הדוח, זה מתאים להם. יכול להיות הם בכלל הגיעו לחברה הזאת דרך אתר אחר, אתה בכלל לא עניינת ולא לא רלוונטי. אבל לא, אנשים השקיעו, ואני לא מזלזל באף אחד, אבל אם מישהו ראה בזה כסוג של איתות
ואם לכל כך הרבה אנשים זה באמת, זה מה שהיה איתם, אז כנראה שבאמת חלקם ראו את זה בתור סוג של איתות או המלצה לקנייה. אני לא מפחד משום תביעה או משהו כזה, כן? כי יש לי גילוי נאות בתוך הקובץ, אני מודיע על זה שגם אין לי רישיון ואסור לי להמליץ, וזה לא בהמלצה, וכל הפרטים נלקחו מתוך התשקיף הרשמי של החברה, אבל כן, שמעתי כמה אנשים שאמרו, אני קיבלתי החלטה, לא הבנתי את הדוח שלך בכלל. הדוח שלך לא עזר לי לקבל החלטה, לא זה. ויכול להיות שהם ראו את זה בסוג של איתות, אני בינתיים הפסקתי עם זה, אבל כן, לסטודנטים שלי, בעזרת השם, בשבועיים הקרובים אני חוזר עם זה. אלו יהיו חברות, החברות שאני מנתח בדרך כלל זה חברות שמעניינות או אותי, או ככה אני חושב את הקהל הרחב. זה לגבי זה. מה עם הפיצול המניות של אפל? אז אפל הולכת ב-28 לחודש לצמצם ולפצל את המניות שלה, למה שטסלה הולכת לעשות. רוצה לראות מתי? אז יש כמה אתרים שמרכזים פיצולי מניות, מתי כל חברה שבעצם רוצה והגישה בקשה ויושרה לה לצמצם את המניות, אז פה אתה יכול לראות בלוח הזה, בלוח שנה הזה, ב-28 לחודש, כמדומני, אפל, הנה היא כאן, 28.4:1, וטסלה, 5:1, זאת אומרת, 1:5, אז שימו לב, המחיר הזה, הוא כנראה יעלה עוד קצת, הערכה שלי הוא כן יגיע אולי לשיא כל הזמנים פעם נוספת, אבל זה פחות קריטי. המניה, המחיר הזה הולך להצטמצם פי 5 בסוף החודש הקרוב, סוף החודש הזה. עוד שאלות חברים? איזה כיף שאתם נותנים לי לדבר איתכם, יאללה, איזה כיף. אתם לא מבינים כמה זה עוזר לי השיעורים האלה. גם כשאני מלמד סטודנטים או איתכם פה, או עושה שיחות טלפון, או עושה הקלטות ביוטיוב, זה כיף זה. שקד, ערב טוב, שלומי מצוין, מה שלומך אתה? יש למישהו באמת שאלה מקצועית על החברה הזאת, שהוא רוצה לדעת? אגב, שמתם לב, בוא נראה מה קרה עם ההנפקות היום, אני... מעניין אותי מה עשתה מנת בקה. ההנפקה הכי גדולה של השבוע, בוא נראה מה הם עשו. מנת בקה, K-E, מדשדשת אתה אומר? וואו, תקשיב, דן, יש לך שאלה כל כך טובה. השאלה שחוזרת על עצמה, טוב, השאלה שחוזרת על עצמה מאוד לאחרונה, ושואלים אותי את זה המון, למרות שאני ניסיתי איכשהו לפרסם את המידע הזה כמה וכמה פעמים, גם בעבר, עוד כשלא היה את השיגון של הנפקות כמו היום, איך קונים מניות לפני הנפקה? מה הכוונה שלך דן מוקדם? תגדיר לי מוקדם. אם ההנפקה נגיד קורית ב-31 לאוגוסט, מה זה מבחינתך מוקדם? ערב טוב לבני, מגוז. לא ידעתי שאתה פה, איזה יופי, איזה יופי. רגע, אל תהיו לי עכשיו פה צ'אט של בורסת נאסדק, שאתם מתארים לי מה איזה מניה עושה מה. רגע. אז מה זה מבחינתך לקנות מניות מוקדם? מניות מוקדם אפשר לקנות ככה. קודם כל אפשר לקנות אותם אם יש לך את האפשרות, ויש לך מערכת שתומכת, אפשר לקנות אותם על השנייה הראשונה, ביום של ההנפקה, ואני מזכיר לכולכם, הנפקה בבורסת נאסדק סביב השעה 7 בערב שעון ישראל, הנפקה בבורסת ניו יורק הכי קרוב לפתיחת המסחר, אני יכול להיות ב-5 בערב כבר שעון ישראל, אז אתה יכול לקנות ביום הראשון, זאת אופציה ראשונה, והכי מוקדמת שיש. אתה רוצה במרכאות להתחכם, יש אתר אינטרנט, ואני נותן לך כרגע את הכלי היותר אפשרי, כי כל מה שתשמע מאנשים אחרים, אל תאמין לזה, זה לא יכול לקרות, אי אפשר לקנות מניות יומיים לפני הנפקה, אין דבר כזה, את המניות שלה במחיר הנפקה אתה לא יכול לקנות, גם אם יש לך מיליונים לפעמים, זה לא יעזור.
ואיפה אני יודע, איך אני יודע את זה? כי בתשקיפים הם לפעמים כותבים שאיזשהו בית השקעות או קרן גידור השקיע או רצתה, שמה כסף על השולחן, תביאו לנו מניות במחיר הנפקה, קחו 100 מיליון דולר. אז הם כותבים שהם לא הסכימו, אוקיי? אז עכשיו, אם אתה באמת רוצה לקחת סיכון, ויש לך לפחות 10,000 דולר לשים, שים לב רק על חברה אחת, כן? 10,000 דולר. אז יש אתר אינטרנט בארצות הברית, חברה, שדרכה אתה יכול להשקיע בסטארט-אפ, שהוא עדיין פרטי, עם תחזית וצפי שהם יגיעו לבורסה, אבל לא בטוח. אני לא רוצה לספר כרגע מעבר, אם אתה רוצה, תיכנס לאתר, ממה שאני זוכר ויודע, חברת למונייד, היית יכול להשקיע בה שם, לפני שהגיע לבורסה. הרבה מאוד חברות שם, בסופו של דבר כן אין פיקו מניות, אבל זה תהליך. דרך נוספת, כמובן, אם אתה, זה כבר מה זה בלתי אפשרי, עוד דרכים שהם גם כן, אין סיכוי אליהם כן תפתיע אותי עכשיו לטובה, אם חברת ג'י-פי מורגן הולכת להנפיק מניות, היא החתם שלה, ואתה לקוח בחברת ג'י-פי מורגן, יש לך חשבון אצלם, כן? אתה מנהל אצלם, או כסף, או חשבון בנק, אז יש מצב שהם יציעו לך כמות קטנה של מניות, במיוחד אם אתה לקוח מועדף, מה שנקרא, אז אתה יכול לקבל את המניות שלה, זה בגדול, אחרת, שכח מזה מה שנקרא, אי אפשר. אגב, מי שפה יודע או לא, אבל אם יש פה מישהו שמשקיע דרך הבנק, כן, נגיד בנק הפועלים, לאומי וכו', מידיעה אישית, ממקור ראשון, מה שבוודאות נכון בבנק לאומי, שאני מאמין שזה כך גם בשאר הבנקים, תבדקו, אתם רוצים הנפקה, שכחו מזה לראות אותה ביום הראשון שלה, בדרך כלל, לא יהיה, אבל תמיד שווה להתקשר לאותו איש של שוק ההון בבנק, ולבקש ממנו שיפתחו. עכשיו, אם אתם תבקשו, ויהיו עוד כמה כמוכם שיבקשו, אז הבנק כבר יכול לתת לכם גישה להנפקה, למניות של ההנפקה, ביום הראשון שלה. אלירן כהן, גם אחרי שהיא מוציאה תשקיף, מה הכוונה, לאיפה הושך את השאלה הזאת? עוד מישהו רוצה לשאול שאלות? שאלתם מתי ההנפקה של אקספנק, כן? אז למי ששאל, שימו לב, ותזכירו, זה כלל, זה פשוט כלל. אם ההנפקה, הבקשה הראשונה שלה הוגשה בשביל לאוגוסט, ובואו נגיד שהכל הולך חלק, כן? אין לה פה איזה שמחשב בעיות, בדרך כלל היא תצא לבורסה, פיזית תתחיל להיסחר, כשיעברו סדר גודל של 3 שבועות עד חודש, מהיום שהגישה את הבקשה בפעם הראשונה. אני אגיד לכם, במקביל לזה עוד משהו, שבתקופה האחרונה יש כל כך הרבה הנפקות, שזה פשוט לא יומן, יש מצבים שזה גם קורה לפני ה3 שבועות, אוקיי? וכן, יש דרך כדי שלא, אפשר להיכנס לאתר הזה, כן? ולהתעדכן פה, ואפשר להיכנס לאתר של הרשות לניירות ערך, להגדיר לעצמך התראה לטלפון, ואז לחכות שהחברה תגיש עוד פעם בקשה, יגיע אליך, כן, כן, כן. אז כנראה לא הצטרפת לשיעור מההתחלה, אחרת לא היית שואלת את השאלה הזאת, אז כזה לא שמתי לב שאתה פה. החתמים, כמדומני, ג'י-פי מורגן זה הראשון, המוביל, קרדיט סוויס, אוקיי, סקיורטיס, הם המובילים, ג'י-פי מורגן, בופה סקיורטיס, גם כן נמצאים פה בתמונה, חתמים בהחלט חזקים, אלה החברות אולי הכי גדולות שיש היום בכלל, ודבר אחרון, לפני שאני לא אשכח, אני נראה אם זה היה פה, רגע, הרבה שואלים אותי למה הנפקות, כל פעם שואלים אותי למה, מה מצאת בהנפקות, מה מצאת בהנפקות, מה מצאת בהנפקות, מה הולך שם. אז אחת הסיבות שאני אוהב להשקיע בהנפקות בתקופה הראשונה שלהם במיוחד, אחרי שכמובן ניתחנו והכל, אוקיי, בוא, זה שבחצי שנה הראשונה,
מהיום שהוגשה הבקשה האחרונה להנפקה, שזה בדרך כלל יומיים, שלושה, ארבעה לפני שהחברה מתחילה לסחר בבורסה, יש הסכם שנקרא לוקאפ, או בעברית תקופת החסימה, כן? שאסור לבעלי עניין גדולים שמחזיקים הרבה מניות, מעל 5% בדרך כלל, למכור את המניות שלהם בתקופה הזאת. זאת אומרת, חצי שנה קדימה, פשוט לא עושים. עכשיו שימו לב, זה לא חוק, אוקיי, אבל זה כתוב בכל תשקיף, כל תשקיף זה כתוב, זאת אומרת, הם לא ימכרו את המניות שלהם, או יעשו איזושהי פעילות עם המניות שלהם, אוקיי? משמע, זה שקט, תעשייתי, ועוד מתוך החברה, זה האנשים הרי שיודעים לפנינו הכל, אם להם עוצרים אותם, וחוסמים ומונים מהם, וזה ככה נהוג, אז מה לעשות? אז זה ככה נהוג. אז זהו, אז זה הלוקפריות, תקופת החסימה שתדעו. מי שעוד לא יודע. מלירן שואל, אז מתקשר לתתתתתו, גם אחרי שהיא מוציאה תשקיף. לא, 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 אין מצב. ברגע שהחברה הוציאה תשקיף, תשכח מזה, אתה לא יכול להשקיע בה בשום מקום. לפחות לא, אני לא מכיר דרך כזאת. $10,000 אתה יכול היום להשקיע, כנס לאתר של החברה, של החברה הזאת, תברר מי בכלל על הפרק שם, כן? מה שכן, אתה לא תקבל על הפרטים, כל כך הרבה פרטים על החברה הזאת, כמו שאתה תראה פרטים עליה כשהיא תגיע לבורסה. טוב, אני רואה שאין עוד שאלות, או שיש עוד שאלות, מישהו? אני רוצה להגיד בינתיים, תודה לכל מי שנוכח בשיעור הזה, ההקלטה שלו תעלה לערוץ היוטיוב, מי שעוד לא מנוי לערוץ היוטיוב, אוי ובוי, איך עדיין לא, יש שם דברים טובים. אני מבטיח שאני עוד מעט אחזור ומלא עוד סרטונים מגניבים, ובואו נקנח, כמו שכינחנו את השיעור הקודם, ממש בקצרה, במשהו, בפרט מעניין שבספר כתוב, ב-IPOs for everyone, יש פה אחד השלבים לקבלת ההחלטה, אם אתם רוצים להשקיע בהנפקה או לא, אם כדאי או לא, או יותר נכון, מה צפוי לקרות כבר בהתחלה, האם המניה תעלה מהר או לא, כן? אז יש פה סטפ 4, שלב 4, determine group momentum, אוקיי? גרופ מומנטום. זאת אומרת, אני רוצה עכשיו ללכת, נגיד, להירשם לתואר ראשון במנהל עסקים. ואני בודק כמה מקומות. וכשאני בודק את המקומות, את המוסדות לימוד, אני יכול לבדוק מה אחוזי הצלחה שיש שם. זאת אומרת, כמה עכשיו סיימו את התואר בהצלחה. כמה הסתדרו על עבודה, באיזה משכורת וכו'. סוג של בעצם קבוצה של אותם מנהלים, בואו נגיד נקרא לזה ככה, אז הספר אומר, תברר מה, מה המומנטום של הסקטור, סקטור של החברה שהיא פועלת פה, אוקיי? מי שרוצה לרדת לרזולוציה נמוכה יותר של תעשייה, גם כן יכול לבדוק. אז הם אומרים פה, אני לא אקרא לכם את הכל כמובן, ככה, הוא כותב בצדק, כן? הוא אומר, אם שאר החברות באותו הסקטור מתנהגות טוב, זאת אומרת, בואו נעשה דוגמה, כן? ותזכרו את הדבר הזה, זה די חשוב. בפינוויז, תחת הערך גרופס, אני יכול לראות פה את הסקטורים השונים שיש בבורסה, וכמה הם עלו או ירדו, כמובן שבירוק זה מסמן, בוא נעשה ככה יותר סדר, הכותרת היא מציגה לאיזה טווח זמן, על איזה טווח זמן מדובר, וכל הסקטורים כאן מפורטים, כן? אם זה בירוק, סימן שזה עלה, המספר שבתוך העמודה השוכבת הזאת, זה מייצג את האחוז, ואם זה בירוק אז זה עלה, אז אם זה 3.82, אז זה פלוס 3.82% בשבוע האחרון, מה שמייצג את השבוע, ואז בחודש, אז החודש, אם לוקחים את החודש האחורה בממוצע, אז רוב החברות שמעלו מה שנקרא בבורסה. אז הם אומרים כזה דבר, אם הסקטור עובד טוב, זאת אומרת, שאר החברות באותו תחום המניות שלהם עולות, הם אומרים, investors generally feel good about the sector. זאת אומרת, משקיעים
בכוונה פה גם לגדולים, כן? מרגישים טוב עם הסקטור של החברה. And this IPO should do well too. וכמובן אחרי זה הוא ממשיך גם נותן את הדוגמה ההפוכה. זאת אומרת, הוא אומר שאם הסקטור מתנהג טוב לאחרונה, כנראה שגם זה יהיה טוב להנפקה. וכמובן הם גם מציינים פה שזה לא הדבר היחידי שצריך להסתמך עליו וכו' וכו'. ואז הוא אומר בכל מקרה, שימו לב, הוא אומר כזה דבר, שאם הסקטור הולך עם הכיוון שלנו, אנחנו מאמינים בחברה, רוצים שהמניה שלה תעלה, ואם הסקטור הוא גם עולה בתקופה האחרונה, אנחנו יכולים לדעת שאם ההנפקה שלנו באמת תצליח, היא תצליח די מהר, כי הסקטור הולך איתה ביחד. אוקיי? באותה נשימה הם גם כותבים, שאם הסקטור הולך הפוך, זאת אומרת, נגיד זה סקטור טכנולוגיה, והוא ירד ב-1.67%, כן? אז הם אומרים, אל תפסול בגלל זה את ההשקעה שלך בהנפקה, אבל תיקח בחשבון שכנראה אתה תראה תוצאות, כן? אם החלטת באמת החלטה מושכלת, וכמו שצריך, אז התוצאות שלך יגיעו, אבל הם יגיעו בעוד תקופה מסוימת. אל תבנה עכשיו שההנפקה שלה בימים הראשונים תקפוץ למעלה. בסדר, זה ככה בגדול מה שאומר על בדיקת הסקטור של החברה או התחום שלה. חברים, ממש נעמתם לי. אני מודה לכם שהייתם כאן, מקווה שנתתי קצת ערך. לשאלות, אם יש פה עוד מישהו, אוי ובוי, אם יש פה עוד מישהו שאין לו את הטלפון שלי, אז אני זמין במספר הזה. טלפונים, מתי שאני יכול כמובן, וואטסאפים, אם לא עניתי, אני תמיד חוזר. זהו, ההקלטה תעלה ליוטיוב, לא לשכוח לשתף מי שרוצה, וכמובן שמשה פלד מפנק אותנו בהנפקה שלדעתו היא מעניינת, בהצלחה, כל טוב, אני יום שישי לא מתקרב למחשב. זהו, חברים, תודה רבה, שלכם לילה טוב, סופה שניים, שפת שלום, להתראות.